יועץ התקשורת של ראש הממשלה, טופז לוק, שלום. שלום. תגיד, כל הזמן אתם אומרים שעסקה רק כוללת. זה אמיתי? כי אני שומע, גם מסביבתם של הנושאים הנותנים, שאין סיכוי לכוללת. הדבר היחיד שאפשר זה עסקה להביא עוד 10 עכשיו. בן, אני רוצה להזכיר לך שאמרו גם בתחילת המלחמה, אדם מאוד בכיר בקבינט, שצריך להתרגל לעובדה שאולי לא נצליח להחזיר אפילו חטוף אחד. כן. וראש הממשלה גרס אחרת, ופעל אחרת, והאמין מאוד בלחץ הצבאי, ואנחנו רואים שהלחץ הצבאי הוא זה שהביא למתווה החטופים. אבל זה פרומו, על שאלתי. השאלה העקרונית, ראש הממשלה מאמין, וגם רוב הקבינט מאמינים, שאפשר להגיע לעסקה כוללת. לא, זה לא השאלה. השאלה היא, האם, כמו שאומר בצלאל סמוטריץ', שממשלת ישראל לא מתכוונת יותר להגיע לעסקה חלקית? אנחנו נעשה, ראש הממשלה קודם כל הנחה להגביר את הלחץ הצבאי, כי אנחנו רואים את הסירוב של חמאס. מדובר פה בארגון טרור שמנסה לשמור את הדבר הזה כסוג של תעודת ביטוח, והם לא באים באמת לשולחן משא ומתן. זה לא עונה לשאלה. לגבי השאלה אם ראש הממשלה יעשה הכל כדי להחזיר חטופים כמו שהוא עשה בעבר. זאת אומרת, הוא לא פוסל עסקה חלקית. קודם כל, ראש הממשלה לא פוסל את מטרות המלחמה. זאת אומרת, חיסול חמאס ולהבטיח שחמאס לא יהיה יותר איום על אזרחי מדינת ישראל, לשמור על הפרימטר. הוא הביא גם את 5 העקרונות שלו. עסקה חלקית פסולה או אפשרית? לא, אני רוצה רק להגיד שראש הממשלה הביא את 5 העקרונות שלו למה אפשר, מה יקרה, מה התנאים שצריכים לקרות כדי להגיע לעסקה. והדברים האלה זה שמירה על הפרימטר, זה פירוז חמאס, זה ההבטחה שגם הכוח שישלוט שם לאחר מכירים את זה, אבל מכיוון שכולנו ראינו את הסרטונים והבנו שאין להם עוד הרבה זמן לחיות, חשוב לנו לדעת שעסקה חלקית, שהיא הדבר שאפשר להשיג הרבה יותר מהר, לא פסולה. לא פוסל. להגיד לכם משהו טיפה יותר עמוק, אני חושב שחשוב להוציא את הנושא. הדברים עמוקים זה לא... אפשר להיכנס פה לעומק. אין פה עומק. אני חושב שצריך להוציא את הפוליטיקה מהנושא של החטופים, ככל שניתן, להוציא את הנושא הפוליטי מה זה? אבל סמוטריץ' אומר לך, אני עוזב את הממשלה אם לא יהיה מתווה אני רוצה להגיד שהיו הרבה מחלוקות לאורך השנתיים האחרונות, על איך צריך לנהל את המלחמה ואיך צריך לעשות את דברים. גם במתווה הראשון סמוטריץ' בהתחלה התנגד, ואחרי זה הוא שינה את דעתו, הוא גם התנגד לחיסול נסראללה. כל אחד רואה את הדברים בצורה שונה. יפה. בסוף מי שמוביל את המערכה זה ראש הממשלה. והוא לא פוסל עסקה חלקית. ראש הממשלה כרגע פועל להגיע למתווה חטופים מלא, להחזיר כל 50 החטופים, ובעזרת השם הוא גם יצליח. יפה. בסוף, כל מומחה צבאי, כולל מומחי הצבאי, המומחים של הימין, מאפי איתם, דרך יפתח רון-טל, אומרים שחמאס הובס, חמאס הוכרע, שברנו את כוחו הצבאי, נשארו רסיסי פלג טרור שיש... אתה יודע, באיראן ובחיזבאללה איום פי מיליון יותר גדול, ולמרות הכל שם סגרנו, ופה אתם ממשיכים להתעקש, להילחם עד המחבל האחרון, כשיש לך 20 אנשים בחיים, ו30 לא, שאתם חייבים להחזיר אותם. בן, אני מספיק מבוגר לזכור את אותם מומחים. אתה לא מספיק מבוגר. לא מספיק מבוגר. אני זוכר את אותם מומחים שאמרו שהרשות הפלסטינית שולטת ברצועה. אני מדבר על אפי איתם ויפתח רון-טל. וצריך לפתוח את המעברים, והיה אין ספור מעברים, והיה קשרי מסחר עם הרצועה, והדבר הזה התהפך, חמאס עלה לשלטון, ויש דברים שקרו, שהפרשנים האלה טעו. הפרשנים האלה גם אמרו, הם אמרו לראש הממשלה, אל תיכנס לרפיח. הם אמרו את זה? אמרו לראש הממשלה, תעצור את המלחמה לפני שחיסלת את האיום מלבנון, ואת האיום מאיראן, ואת חיסול סינואר, זה חשוב. יש רק בעיה אחת. המומחים האלה טעו בעצמתי, וזה בסדר, זה אנושי לטעות. לא צריך להיות מומחה כדי להבין שחמאס קיבל את המכה הצבאית הכי קשה שמישהו קיבל אי פעם, כולל הגרמנים. אבל בוא נחזור שנייה לעניין עצמו. אז זה הרוסה, ראית את זה? אבל בשביל אפשר... היית רוצה בזמנו להשאיר את הנאצים בשלטון? אז במלחמת העולם השנייה, אי אפשר, צריך להוציא את החמאס שלו. אפילו חמאס מודע לזה שהוא לא יהיה בשלטון. אבל אם כבר הולכים על ההשוואות, האם גם ראש הממשלה מתכוון להגיד לציבור את האמת, והיא שכניסה לעיר עזה, פירושה הוא סכנה לחטופים? כל הזמן, גם בערכות מצב שעושים, מוודאים שבכל אזור שנכנסים, ששומרים ככל שניתן על חיי החטופים, עושים הכל כדי לעשות את זה, וגורמי המקצוע אמונים על זה ועושים עבודה נפלאה, ימים ולילות. ראש הממשלה גם כן מתעדכן ויודע מה קורה, עושים את זה באחריות. טוב, תגיד, איפה אתה עומד במחלוקת על מינוי הרמטכ"ל ועל איכות הרמטכ"ל בין יאיר נתניהו לבנימין נתניהו? קודם כל, יאיר נתניהו... אני מציע לך לשקול מילים. חפן, אתה בחור צעיר, יש לך אופק. יש לך פנים יפות. אני שמח על הדאגה של שניכם, מהצד הימני ומהצד השני. יאיר נתניהו אדם פרטי, זכותו להביע את דעתו האישית. ראש הממשלה הוא המנהיג הנבחר של מדינת ישראל, בצורה דמוקרטית. עכשיו, צריך לזכור עיקרון בסיסי, שזה הדמוקרטיה של מדינת ישראל. הדרג המדיני, שנבחר על ידי העם, הוא מכתיב לדרג הביצועי, שזה הצבא, פה מערכת הביטחון, איך צריך להגשים את היעדים, איך לשמור על הביטחון. זהו עיקרון בסיסי בדמוקרטיה, וצריך לשמור על זה. עבדו בשיתוף פעולה מצוין במלחמה מול איראן, ימשיכו לעבוד בשיתוף פעולה. צריך לזכור
קודם כל, אני יועץ תקשורת מהתחום הפוליטי. אני לא נכנס לעניינים של מינויים או פיטורים. אבל אני אומר עוד פעם, שאני תמיד ראיתי את ראש הממשלה, בצמתים שאני ראיתי אותו, לוקח את ההחלטות בצורה שקולה, וממניעים אחראיים לעתידה של... הוא נעלם רק שיש את האחריות על ההחלטות, אבל זה כבר ויכוח אחר. אתה לא מאשר מה שעמית אמר שהפיטורים לא לפרק. אני אומר עוד פעם, בין עובדים בשיתוף פעולה. אתה רואה, אתה בן אדם מנוסה כבר, אמרת מבוגר, אתה רואה מה הם עושים לו. אתה רואה מה השר עושה לו, אתה רואה מה שרים עושים לו, אתה רואה מה בן גביר, איך מדברים אליו, איך משפילים אותו. יש פה מישהו שפותח דלת. עמית ובן, אתם לא תמימים, אתם יודעים שיש הרבה פוליטיקה גם לצערנו בצבא, שצריך לנקות את זה גם כן. אבל יש, אתה יודע, בסוף המפקדים והאנשים שנמצאים שם הם אנשים בעלי אחריות. הרמטכ"ל סובל מפוליטיזציה? גם הרמטכ"ל? הייתה פוליטיזציה גם של הרמטכ"ל? אוקיי, אני לא קצין במדים, אני לא יודע בדיוק מה קורה. אמרת שיש הרבה פוליטיקה בצבא. כן, כן, כאחד שהיה בדובר צה"ל וראה את הדברים שקורים בפנים. גם היום יש את זה? כן, אני חושב שאין, קודם כל אין ארגון בלי פוליטיקה, גם באולפן שלכם ובמערכת. לא, פה אין שום. אין בכלל. לא נכנסת. אני לא יודע מה בן הצביע. אבל צריך לזכור את העיקרון הבסיסי שחשוב שאזרחי ישראל שצופים בנו, שיבינו, שבסוף מסתכלים על העיקרון של המהות. מה טוב ונכון למדינת ישראל. הדרג ראש הממשלה והדרג המדיני מכתיבים את מה שצריך לעשות. הדרג הצבאי והדרג הביטחוני צריך לבצע. איפה נכשלת בדרך? כולם עובדים עם קטר, כסף זר, זורם לכיסם, ורק אתה נבח על... עובד עם אדרי. תשמע, בסוף, אני הייתי אתמול בדיון בבית המשפט של יונתן אוריך. יונתן, אני מלווה אותו המון שנים, אנחנו ביחד במסלול חיים, גם בצבא, גם בעבודה עם ראש הממשלה, יותר מעשור. אני באמת לא מכיר אדם יותר הגון, יותר אמיתי, יותר צנוע ונעים הליכות וחכם, כמו יונתן, שתרם רבות למען המדינה. שלא מספר לבוס שלו, תוך כדי מלחמה, עם אויב שקטר מממנת ומטפחת, שהוא עובד בקטר. רגע, יש לי שאלה בסוף הדבר הזה. עכשיו, השופט חשף אתמול... זאת הייתה הקדמה. כן, הפרומו. השופט חשף אתמול ציטוט מהחקירה של נתניהו, לא ידעתי שאוריך עובד עם קטר, אבל אין בזה שום פסול. לעומת זאת, במשפטו שלו נתניהו אמר, ואני מצטט, שהתברר לו שניר חפץ רוצה לעבוד במקביל גם בבזק. דפקתי על השולחן ואמרתי לו, זה לא יהיה, אתה תהיה או פה או שם. אתה לא תערב את הדברים שלך במקום אחר בעניינים שלי. אז עם בזק הוא לא מוכן שניר חפץ יעבוד, אבל עם קטר אין בזה שום פסול. קודם כל, יונתן הוא יועץ פוליטי למפלגת הליכוד ולראש הממשלה, ומותר לעשות דברים נוספים, על כל לפי החוק. אותו דבר היה גם ניר חפץ. הכל לפי החוק. אבל רגע, אני לא מדבר על תקופת חפץ, אני מדבר עכשיו. אני אתמול הייתי בדיון בבית המשפט. וראיתי את השופט... אתה לא עונה לשאלה שלי. אני רוצה להגיד משהו שאני ראיתי מהדיון. אבל אני שאלתי שאלה, התפקיד של שאלות, כי איך יכול להיות שעם בזק אסור ועם קטר מותר? איך אני יכול לדבר על היגיון שהדבר הזה, אני לא מכיר את הנושא הזה, מאיפה אני יודע אם הדבר הזה נכון או לא? מה נכון? על בזק? מאיפה אני יודע את האמירה הזאת? זה ציטוט מהמשפט, הקראתי, היום זה עלה בכל האתרים, ציטוט מהמשפט של נתניהו פורסם הכל... אגב, הוא ארוך הרבה יותר ממה שהקראתי. אני אסביר לך איפה זה. מה היו התנאים אז ומה היו הדברים אז, אני יודע להגיד מה היה היום. אז בוא נדבר על קטר. אבל רגע, שנייה, תנו לי להגיע גם לנקודה. אני יודע שהנקודה שאני רוצה להגיד, אני אומר בשם הרבה אזרחים במדינה שחושבים כמוני, וחושבים כמו ראש הממשלה, שיש פה עינוי דין ושימוש בכלים מדינתיים של הייעוץ המשפטי זה עניין משפטי, הלכתי איתך, רגע, אני נמצא בדיונים גם של ראש הממשלה. עזוב, הלכתי איתך, זה במשפטי. עכשיו אני שואל ברמה הציבורית. האם לעבוד עבור קטר זה לא דבר בעייתי ביותר? תוך כדי מלחמה. כשאתה עובד עבור ראש הממשלה. קודם כל, אני לא יודע אם זה נכון. אוריך, לפי מה אני איתך, רק על פלדשטיין. עבד עבור חברה. עבדו עבור חברה בזמן המונדיאל, לקדם עניינים שקשורים לכדורגל. שקשורים לכדורגל. אין לי מושג, אני לא יודע. די, נו מה. אני באמת לא יודע. טוב, אז אם התשובה היא אני לא יודע... רגע, אני באמת לא יודע. עוד מעט תגידי גם שאתה לא מכיר את דרעי, את האמירה של דרעי. בסוף, הרי אתם כל הזמן אומרים, עוד לפני שזה יתברר, שקטר היא מדינת אויב, שהיא מסיתה, שהיא העבירה את הכספים, שהכל... עכשיו, אתה יודע מה אתם הייתם עושים פה, אם זה היה באופוזיציה, מישהו היה מעז לעלות על דעתו. בכלל, אם תשאל כל בן אדם שעבד במוסד, מה שקטר עשו, זה עשו גיוס בתוך לשכת ראש הממשלה. זה גיוס פר אקסלנס. לכן חצי מהמוסד אבל... רגע, אתה שם סוף נקודה על הנאום.
אני רוצה להגיד עוד פעם. זה לא נאום, כל מה שאמרתי זה עובדות. כי בסוף אתה קורא לזה רדיפה פוליטית. אני ראיתי בדיונים שאפילו אין ראייה אחת לעבודה ישירה, על עבודה כלשהי מול קטר. אני לא ראיתי את זה, וצריך שהעובדות יצאו בבית המשפט. היה הישג אדיר ליונתן, הישג שלו אישי והישג של האמת, מול מערכת שמבצעת רדיפה משפטית במשך שנים על כל סביבה. לא על כולה, לא על כולה. רגע, עליך לא. אני רוצה להגיד שאותי זימנו לחקירה בנושא של הטרדת העד פילבר, ביום הולדתו ה-70 של ראש הממשלה. בכוונה הזמינו את כולם, להטריד את המערכת על שטויות. זאת להטריד מותר, ולהטריד את יום הולדתו של נתניהו אסור. אני ראיתי את החוקרים שחקרו אותי עם פנים נפולות. הוגשו שם כתבי אישום, לא? לא, אני כן, אבל זה חלק בן, אני רואה את זה כרדיפה, אני באמת רואה את הפרטים. אני רואה את הדברים האלה. תסביר לי משהו. איך יכול להיות? אני רואה את הדיונים גם של ראש הממשלה שמתעסקים איתו בזמן שהוא מנהל את המערכה, וגם מנהל את המערכה מול איראן. זאת אומרת, לבטל את המשפט? לדעתי, עם כל הנתונים שאני רואה, קודם כל, אני בטוח שראש הממשלה ינצח את המשפט הזה, אני רואה מה קורה שם. כן, הוא גם אמר שהוא מחכה להזדמנות להעיד, וכשהגיע הזמן של החקירה הנגדית, הוא כבר לא יכול להעיד. בעולם אטופי, משלשולים ועד אני לא יודע מה. שרואים את הקריסה הזאת, אז אני חושב שאולי כן, אבל זה לא קשור, כי ראש הממשלה אם יש קריסה, תחתרו לסיום המשפט, תאיצו את החקירה הנגדית, ותגיעו לפסקי דין של הזיכוי. אני זורם איתך, ואתה יודע שאין קריסה. יש קריסה. אתה יודע שיש קריסה, והאולפן הזה לצערי לא משדר את הקריסה. יש קריסה. אני רואה את זה בפנים, אני רואה את זה שעד אחרי עד שאמרו, חכו לעד הבא, חכו לעד הבא, העד הבא יביא את התשובה לזה שראש הממשלה השוחד לא נפל, וגם אם נפל, אהוד אולמרט הלך לכלא בלג הראשון על הרבה פחות השוחד נפל עוד לפני בכלל. גם אם תגידו את זה עוד אלף פעמים, השוחד ייפול רק בפסק הדין. אני מציע לך לטום את האוזניים, ראש הממשלה הוא פוליטיקאי הכי לא מושחת, לא מושחת בכלל בהיסטוריה של מדינת ישראל, חותם על זה, אז עכשיו תעתום אתה, הכי מושחת אי פעם שאני נתקלתי בו, ואני 40 שנה לפניך. אין, הכי לא מושחת. כולל כל המושחתים הכי לא מושחת. בסדר, אז לא נסכים. עכשיו, רגע, אתה לצערי הגנת על אולמרט שקיבל מעטפות. ספר לנו 60,000 שקל. מה זה שני? הטבות אז ראש עירייה חוק ב-60,000. אז בוא נגביל את השוחד ל-60,000. הטבות רק ממיליון זה מיליון שקל, והיו עוד 20 מיל שנים, כמו שאתה יודע. בן, אתה בפנים יודע שהמערכת הזאת, בסוף בוא נדבר דוגרי, המערכת הזאת איבדה רסן. היועצת המשפטית, המערכת הזאת איפה היית כשרדפו את אולמרט? איבדה רסן. אתה יודע מה? אתה יודע מה? עזוב שאולמרט באמת אדם מושחת. עזוב שראש הממשלה לשעבר אולמרט באמת אדם מושחת. אסיר לשעבר. אולמרט קיבל כסף, אבל בסוף הוא רצה לעשות משהו חיובי. ונתניהו קיבל יותר מכסף. הוא מינה שר משפטים מקצועי, דניאל פרידמן, ועל זה פתאום פתחו את התיבת פנדורה. דברים שכולם ידעו שאולמרט מושחת. להעמיד את השאלה. ספר לי את הסוד. שם טיפ מקצועי, איך אתה משיג את כל הרעיונות הבלעדיים עם נתניהו? לא יודע, יש לי איזה מישהו שם, בתוך המערכת, שנותן לי שמביא את זה, אבל אני חושב שאמרתי את זה ברעיון לא מזמן ברדיו, שאתם קצת פחות רלוונטיים, אל תיעלבו, כי באמת היכולת, גם אתם משתמשים. הוא הלך לערוץ ה-24. אבל בסוף גם אתם משתמשים ברשתות החברתיות, יש יכולת לדבר בצורה ישירה לציבור, בלי פילטרים. אגב, גם שאני חושב שאני שאלתי אותו הרבה שאלות, אני לא חושב, אני יודע, שאלות קשות, שיכול לענות עליהן. אבל טופז, אם היית אומר, אתם לא רלוונטיים, ואז הוא רק ברשתות, אבל הוא הולך ל-24 ניוז, שזה 1.8%, קיבל הרעיון, היה לה חסון לא הרבה יותר, בסופו של דבר, הוא כן הולך, זאת אומרת, יכול להיות שהוא חושש, הרי בסוף הבן אדם הוא מיומן, הוא לא אמור לחשוש אפילו לא ממנו. הוא לא חושש, יש בעיה, אני חושב בתקשורת הישראלית, שינוי שקרה גם בתקשורת העולמית לדעתי, שכבר רוצים רק להתנגש. וההתנגשות אי אפשר להגיע באמת לתשובות אמיתיות. בניגוד לנתניהו שלא התנגש... אגב, אני חושב, גם התקשורת האמריקאית עברה את השינוי הזה, שרק התנגשות ופחות התקשורת הטיפה יותר מתונה, בוא נשמע את הצד השני. אני רוצה להציע לך הסבר אלטרנטיבי. לא, אני רוצה להציע לו את זה. לא, ההסבר הוא מלווה בקובץ. עם הקובץ, בוא תראה. להביא חוק שיביא לנו 10,000 ומעלה חרדים בחודשיים. זה החוק שאנחנו... בשנתיים, סליחה. קודם כל אני חושב שאם לא נפעל, החיים של החטופים בסכנה. כפי שאני אסיר תודה ומלא הערכה לידידנו הגדול, הנשיא ביידן, כן? סליחה? כן, הנשיא טראמפ במקרה זה, זה נכון. יש הבדל מסוים. הוא לא בשיאו. אגב, אני רואה אותו ואני מתמלא בגאווה. ועוד לא דיברנו על אברהם. אני מתמלא בגאווה ביהודי האמיץ הזה. לא, גאווה זה סבבה. רגע, שעובר כל כך הרבה רדיפה,
ובאמת בא בתחושת שליחות, ועובד ימים כלילות. אני רוצה גם להגיד לכם עוד משהו. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. רגע, תנו לי שנייה, אני רוצה להגיד לכם משהו מבפנים. ראש הממשלה נתניהו, בעשור שאני עובד איתו, ב-11 שנים שאני עובד איתו, זוכר נאומים בעל פה אפילו. יש לו זיכרון אסטרונומי. עובד קשה, יש לו לוז מאוד קשה. גם לכם יש טעויות לפעמים אחרון, בני אדם, קורא שטועים. אנחנו ספציפית לא, אבל... אני רוצה להציע לך תזה אחרת. קודם כל, אנחנו גם זוכרים שהוא קרא לבנו אברהם, אבל תשמע, אני חושב... כמה אנשים טועים בשמות של הילדים שלהם, לא שיש לי ילדים? לא, אנחנו מתבלבלים בין הילדים, אבל לא מוצאים שם אחר. אבל עזוב רגע, עזוב. אני רוצה להגיד לך, אף אחד כמעט לא עובד. התקדמנו. אני רוצה להציע לך תזה, תתאזר טיפה בסבלנות. אם אפשר מרלו. כי מכיוון שאני יודע שנתניהו מיומן מאוד, ולא באמת חושש להתקל במראיינים נשכנים, באופן עקרוני, אני אגיד לך עם מה הוא חושש להתקל. הוא חושש להתקל בשאלות כמו, למה זלזלת בהערכת אמ"ן, בשלושה מכתבים של אמ"ן? למה אמרת כמה שבועות לפני הטבח שיש כאן הגזמה? למה אמרת כששאלו אותך על הכסף הקטרי, על כבש המטוס, אמרת זו החלטה שלי, ואני אדע גם לשאת בתוצאות? למה הסברת לוועדת וינוגרד, שבנושאי ביטחון האחריות היא רק של ראש הממשלה, לא שר הביטחון ולא הרמטכ"ל? למה אמרת לאולמרט שהוא היה צריך, אני רוצה לסיים, שהוא היה צריך לוודא את מוכנות לכשירות צה"ל? למה אמרת שלא נותנים לקברניט של הנקודה? אבל זה קליפ, איך אפשר להגיד את כל הדבר הזה? אתה תיתן לי לסיים את זה. למה לא אמרת שלא נותנים לקברניט של הטיטניק לנסות עוד אונייה? למה לא הסכמת לפגוש את כל ראשי הזרועות ערב הטבח? למה לא הסכמת לחסל את 6 ראשי חמאס 6 פעמים? למה לא הנחית להכיל את עזה? למה אתה אומר שלא ידעת על תוכנית חמאס? כשאתה מספר לוועדת חוץ וביטחון מהי תוכנית חמאס? ואתה עכשיו מתנהג בדיוק כמוהו. אבל תשאל, בדיוק כמוהו. אתה מתנהג, אתה מייצר סאונדבייט, אתה מייצר מהשאלות על 7 באוקטובר, כי אתה יודע שאפילו נתניהו לא יכול להימלט מזה. היחיד שהטריע, בזמן שקצינים אחרים מילאו פיהם מים, היחיד שהטריע בפני סרבנות. ראש הממשלה הזה פעל בזמן שאחרים אמרו, עודדו סרבנות. כן, אבל חממה של סרבנות. הטבח הוא בגלל מהנושאים הוא אליו. אבא שלו ואחיו קראו לסרבנות. אתה העלית פה מהנושאים. אבא שלו ואחיו קראו לסרבנות. אבא שלו ואחיו קראו לסרבנות. אתה לא רוצה לשמוע תשובות. בן, אתה לא רוצה לשמוע תשובות. אני רוצה לשאול לך שאלה. מה בן? איך יכול להיות... לא נתן לי לשאול בשאלה. איך יכול להיות שנתניהו... איזה שיר אתה שם ברקע של הקליפ הזה? I want to break free. ירושלים של זעם. כן, אוקיי. איך יכול להיות שנתניהו מכיר... האיש תמיד חוזר. אבל שהשאלה אחת. אין לי בעיה, אבל מהרצף הזה. איך יכול להיות שנתניהו מכיר כל שלט של כל קשיש שמאלני שתולה בהפגנות בקפלן, אבל משפט כמו של דרעי, שאמר את מה שאמר על זה שתלמידי ישיבה לא ילכו לצבא, הוא לא מכיר. טוב, עמית, לא כל אחד כמוך מכיר את כל הניוז סייקל. זה מחדל שלך. לא כל אחד מכיר את כל הניוז סייקל שקורה כל הזמן. כן, אתה יודע מה, יכול להיות שזה מחדל שלי, אבל כל כך הרבה נושאים עוברים... היית צריך להכין אותו לדבר הזה. קוראים כל כך הרבה נושאים שעוברים, שעושים הכנה ועוברים על כל הדברים שיכולים לעלות. לפעמים מתפספס משהו. לא תקין. אבל זה משהו שולי, חבר'ה. כמו שאמר השופט לדרעי במשפט, הבנתי שטעית, אבל איך כל הטעויות לטובתך? אתה רואה, בגלל זה אתה זוכר את הכל. פזלוק. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. תודה על זה שבאת. תודה רבה על ההזמנה. אז לא נפתרה הבעיה של ביבי עם סמוטריץ', כי בעצם הוא ממש לא פוסל פה עסקה. אני יכול להגיד לך גם שאני יודע ממנהלי המשא ומתן, שאם יש משהו על השולחן, אני אומר משהו בעייתי עכשיו, זה חלקית. זה לא יודע... חלקית. למה זה בעייתי? כי כולם מדברים בכל רם על עסקה כוללת, כולל ראש הממשלה, אתה יודע,